וורדפרס ושרתים. אני נמצא כרגע באתר הראשי של וורדפרס, WordPress, wordpress.org, ממנו אני רוצה לעבור, שימו לב, לפס הצהוב באמצע, לאתר בעברית. כמובן שאם מישהו מכם יחפש וורדפרס בגוגל, יכתוב את המילה וורדפרס בעברית, הוא יגיע אוטומטית לאתר הזה, לגרסה העברית. לפני שנדבר על שרת, אני רק אזכיר כשאנחנו עובדים כרגע בגרסה הנוכחית של וורדפרס 3.5, מדי פעם יוצאות גרסאות חדשות, אחת לכמה חודשים, הם מעדכנים את הגרסה לגרסה יותר חדשה. מי שלומד את הקורס על גרסה 3.5, יכול להשתמש בקורס הזה ויכול להשתמש בידע שלו גם לגרסאות המתקדמות יותר שיהיו. השינויים הם בעיקר קוסמטיים ותוספות ושינויים קלים, כך שאין בעיה להתקדם עם הוורדפרס. אנחנו הולכים לדרישות מערכת, כאן בתפריט הראשי למעלה, ואנחנו מקבלים איזשהו מסמך, שבמסמך הם מבקשים מאיתנו כמה דברים שקשורים לשרת. בואו נדבר רגע בכלל על וורדפרס ועל השרת. וורדפרס היא לא תוכנה. הרבה פעמים שואלים אותי, איך אני יכול להתקין וורדפרס על המחשב? אי אפשר להתקין וורדפרס על המחשב. וורדפרס היא לא תוכנה, זה לא וורד, זה לא פוטושופ, וורדפרס היא מערכת לניהול אתר. ומתוקף זה שהיא מערכת לניהול אתר, היא צריכה לשבת על מחשב שמארח בתוכו אתרים. מחשב ששם מותקנים האתרים לצורך העניין, וזה שרת. השרת שלנו צריך להיות שרת שמתאים לשפת PHP, זו השפה שבה כתוב ה-wordpress, PHP היא אחת משפות התכנות, היא אגב פותחה פה בישראל. אני צריך שלשרת שלי יהיה בסיס נתונים של MySQL. MySQL זה סוג מסוים של בסיס נתונים. בסיס נתונים זו טבלה שבה רשומים כל נתוני האתר, כל האינפורמציה וכל התוכן של האתר. הטבלה יושבת על איזשהו מחשב מיוחד, והוורדפרס שולף מהטבלה הזו את כל הנתונים, ומציג לנו אותם בצורה ויזואלית, בצורה גרפית יפה. כתוב כאן שמומלץ להשתמש בשרתי אפאצ'י, ככינוי לשרתים שיודעים לארח בתוכם PHP או MySQL. אם המושגים שאני מדבר עליהם נראים לכם קצת זרים ומוזרים או קשים ומפחידים, תתעלמו מהם. חשוב להכיר, לדעת שזה קיים. זה לא משהו שיעכב אותנו, או לא משהו שיגרום לנו לא לעבוד עם וורדפרס בעתיד. אני רוצה להמשיך לגבי השרת. ישנם מספר רב של חברות שמספקות שירות לשרת אינטרנט. כשאני יוצר קשר עם חברה כזו, אני צריך לבקש ממנה שהשרת יוכל להכיל בתוכו אתר וורדפרס. ברגע שהם מסכימים, או ברגע שהם אומרים שיש להם שירות כזה, אז אני יודע שהגעתי למקום הנכון. ישנם שרתים שנמצאים בישראל. שרתים בישראל בדרך כלל יהיו קצת יקרים, התמיכה שלהם תהיה בשעות העבודה. מצד שני, אלו שרתים שיעבדו מהר יחסית למי שגולש בארץ. שרתים מחוץ לישראל, בארצות הברית או באירופה, יהיו זולים יותר? לרוב. תהיה להם תמיכה מסביב לשעון, כמעט תמיד, אבל הגלישה אליהם תהיה קצת איטית. תהיה איטית יותר מהגלישה לתוך הארץ. לפעמים המחיר היותר יקר, ואפילו שהתמיכה מוגבלת בשעות, שווה לנו את המהירות של הגלישה לתוך האתר. אם זה לא כל כך משנה, אז אין שום מניעה לבחור בשרת זול. אני לא אמליץ על שרת כזה או שרת אחר, מה שאני כן אמליץ זה להיכנס לגוגל, להריץ חיפוש שאומר שרת וורדפרס, או באנגלית וורדפרס, סרבר או וורדפרס, הוסטינג. ואז תוכלו למצוא המון תוצאות, להשוות בין התוצאות ולהגיע לשרת הטוב ביותר בשבילכם. בשיעור הבא אנחנו כבר מתקינים וורדפרס על שרת, יש למה לחכות.